את חולמת? יש לי סיוטים. הרבה מאוד סיוטים. 7 באוקטובר, 6:31 בבוקר, התעוררתי מצבע אדום, מהכרזה של צבע אדום. חשבתי שזה עוד איזה קסם או שניים, ואז הכל הולך להיגמר. התחלנו להיכנס לקבוצות של המושב ושל כל האזור של שער הנגב. אחת מהתמונות הראשונות שקיבלנו, אולי ב7:45, שחוליית מחבלים נכנסת לסדרות ומתחילה לראות לכיוון המשטרה שם, תחנת המשטרה. הסיפור התגלגל שיש חוליות מחבלים שנמצאות בכל הקיבוצים בעוטף. לרוע מזלנו, ב7:38, לפחות לפי המצלמה של השער הצהוב, שזה השער הכניסה למושב, 3 חבר'ה שבאו מהמסיבה, עברו דרך המושב, שמעו את הצבע האדום ונכנסו דרך השער הקטן לבוטקה בשביל להסתתר. על פית שנייה לאחר מכן הגיעה חוליית מחבלים על טנדר, הבינה שהשער הקטן פתוח, כשהם חלפו על יישובים אחרים והם הבינו שהשערים נעולים, אז הם המשיכו הלאה. הם ראו שהשער הקטן פתוח, ואז הם נכנסו משהו כמו 10 מחבלים. הם נכנסו למושב, עבר שם שוטר שהבין ש... החבר'ה האלה, חוליית מחבלים, נוסעים בניגוד לכיוון התנועה, הוא הבין שמשהו חשוד, ואז הוא נאבק בהם קשות בכניסה לשער, כי הוא הבין שאם החוליה תיכנס פנימה, היא תתחיל לחסל אנשים בתוך הבתים שלהם, ובאמת היה שם מאבק מאוד מאוד רציני בשער. הוא הצליח להציל את שתי הבחורות שהיו שם, שנכנסו לבוטקה להתחבא, והבחור שהיה איתם נחטף על ידי הקבוצה הזאת. הם נכנסו למושב רגלית, התחילו לראות לכל עבר, כל מי שהיה בחוץ בשעה הזאת, ונסעו הישר לבית של הרבשץ. הם ידעו איפה הרבשץ גר, ובמקרה לא היה במושב. הם ירו באחיין שלו שהיה בחוץ, ירו בו למוות. הילד הזה דימם במשך 4 שעות בתוך הממד, והתחילו להסתובב במושב ולראות בכל מי שנקרא בדרכם. אני גרה בסוף של המושב, ולסוף של המושב בשלב זה הם לא הצליחו להגיע. הדבר הראשון שאמרו לכולנו זה להיכנס לממדים ולנעול אותם. אנחנו לבדנו, לגורלנו, יש אנשים מהמושב שנלחמים במחבלים, חלקם מצליחים להרוג המחבלים, חלקם נהרגים על ידי מחבלים. אנחנו עדיין לא יודעים וגם לא מפרסמים מי נהרג, כמה נהרגו, מי נפצע. זאת אומרת, זה לא משהו שחושפים. וכל הזמן בטלפונים, כל הזמן אנחנו מנסים להבין, ומסתכלים כל הזמן בחלונות בהיסטריה, אם מישהו מגיע, אם אנשים מסתובבים ברחוב. איכשהו הצלחנו לעבור את הסיישן הראשון של המחבלים, החוליה הראשונה שנכנסה למושב. Okay. בשלב מסוים הצליחו להשתלט עליה חיילים או שוטרים, אני לא יודעת מי בדיוק, אבל הגיעו אנשים משלנו והצליחו להשתלט עליהם. עברנו את השעות האלה, בשלב מסוים עוד פעם אמרו שנכנסה חוליה של מחבלים, כולם נכנסו לממדים, אז הנשק היחיד זה להיכנס לממד. מגיע הערב, הולכים לישון, ב4:30 אני שומעת צרור של יריות קרוב מאוד לבית. אני פותחת מיד, אני פותחת החלון בעדינות, להסתכל אם אני רואה מישהו בחוץ בחלון, אני לא רואה אף אחד. אני פותחת הווטסאפ ואני רואה, נכנס למושב רכב הונדה כחולה עם חוליית מחבלים, מיד כולם להיכנס לממד ולנעול אותו. נכנסנו כולנו לממד, נעלנו אותו, אני עמדתי על הדלת, לא עוברות 2-3 דקות, ואני שומעת רעש חזק בדלת, כאילו מישהו מנסה לפרוץ את הדלת של הבית. צטענו לילדים הקטנים את הפה שלא יפקו. אני עמדתי על הדלת, שמעתי שמישהו מנסה לפרוץ את הדלת של הבית, וזה היה רגע שאני התחלתי להרגיש שאני מאבד את ההכרה, התחלתי להזיע בכל הגוף. הרגשתי שזהו, זה נגמר. אני פניתי לאלוהים ואמרתי לו, אל תשכח אותנו. קראתי עם אלוהים ברית ואמרתי לו, שאם הוא מציל אותנו, אני מבטיחה שהמקום הזה לא יהיה מקום של הרס, שנאה ושפיכות דמים. זה רגעים שאת מבינה שעוד שנייה זה פשוט נגמר, ואת יודעת איך זה נגמר אצל אחרים. ואחרי כמה שניות פשוט היה שקט. אני התיישבתי על הרצפה, מתחת לדלת, ישבנו שם אולי עוד איזה שעתיים, אבל אני כבר לא ככה הייתי לא ככה היה לי הערכה של זמן. אולי אחרי שעתיים הם אמרו, חיסלנו את החוליה של המחבלים, אפשר לצאת מהממן ולשאר בבית. ואז כבר באו חיילים, וההרגשה הייתה הרבה יותר בטוחה. אני אחזור למקום הזה, אני אחיה שם. אני מאוד אוהבת את המושב שלי, אני מאוד אוהבת את המרחבים, אני אוהבת את האוויר, אני אוהבת המקום הזה, האדמה הזאת, אני אוהבת אותה.
ונמשיך לפתח את המקום, ומי שרוצה שלום איתנו, אנחנו רוצים שלום.